קרוון פאן, חברה צעירה ודינמית להשכרת קרוונים בכל רחבי ישראל. אנו נספק לכם קרוון עבור כל חלום שעולה בראשכם. חופשה חלומית בטבע, הצעת נישואין, מסיבת רווקים ורווקות, חדרי מנוחה לאומנים ועוד. יש ברשותנו קרוונים חדשים המיובאים מחברה בינלאומית, בעלת מוניטין עצום באירופה, אשר זכתה לשבחים רבים על ייצור חדשני, יצירתי, יעיל, חכם וידידותי לסביבה. אז רק תבחרו איפה בא לכם להתעורר בבוקר, ואנחנו נספק לכם חופשה חלומית ללא פשרות.